Hi, I'm Mike, brewer at the White Rabbit Brewery, and I'm here to show you how to put together our easy-to-use beer dispenser for 5 and 10 liter kegs. Cheers. לאחר הוצאת מכשיר המזיגה מהקרטון, יש למקם אותו במקום יציב ולחברו לחשמל. יש להתקין את מגש העודפים בתחתית המתקן במקום המיועד לכך. לוודא שהוא מוכנס כהלכה. יש לפתוח את חלקו העליון של תא הקירור, זהו מכסה הפלסטיק השקוף. יש להוציא את הפקק האדום בתחתית התא. פקק זה מיועד לשמירה על ניקיון צינור לחץ האוויר. יש לנגב את התא באמצעות מטלית נקייה ולחה. התקנת צינורית הבירה מתחילה במיקום ראש הצינורית בפתח שנמצא בתחתית תא הקירור. יש לשים לב שהגומיות השחורות מופנות כלפי מעלה. לאחר מכן יש להצמיד את הצינורית לאורך כל תא הקירור עד לברז המזיגה. ולהתקה באמצעות האצבעות. אין לשחרר את הנצרה הכחולה עד לאחר שראש הברז מותקן כהלכה. סגור את כיסוי ראש הברז וודא שהכפתור מימין לברז משוך החוצה. שים לב שאם הכפתור נכנס פנימה ולא משוך החוצה, הברז מוזג בירה בצורה רציפה. בחר חבית בירה בנפח של 5 או 10 ליטר. הסר את הפקק מראש החבית. הכנס את החבית שפתחה פונה כלפי מטה וסובב בעדינות עד שהיא מתמקמת במקום הנכון. אז הפעל לחץ עדין וסובב לנעילת החבית בתא. החזר את מכסה הפלסטיק השקוף השומר על הקור והניקיון. כעת המכשיר מוכן למזיגת בירה. מזוג לך בירה מצוינת לכוס ולחיים.